חיים יקרים, שבת שלום לכל בית ישראל, וברור העולם מזכות לנו לימים טובים האלה, שיהיה רפואה שלמה לכל החולים, ובעזרת השם יתמיד בריאות הבריאים, ונזכה לצאת מאפלה לאורם שיעבוד לגאולה. אחים יקרים, פרשת בוא אל פרעה, שלוש מכות אחרונות, זה הקדוש ברוך הוא מכה את המצרים, והנה יוצאים בעזרת השם מאפלה לאורה. גם אנחנו נמצאים רבותיי בסיום, בשלבי הסיום, לפני שריקת סיום, בעקבתא דמשיחא בעקב, בסוף. געתי אתכם אחרית ראשית להיות לכם לאלוהים. כל אחד מאיתנו חייב לחיות עם אמונה, ולחיות עם תפילה על עצמו, על כלל ישראל, ועל עצמו ועל כולם. ולדעת שכמו שבמצרים היה ככה, עוד מכה ועוד מכה, ועם ישראל כבר רוצה לצאת. וזה נראה, לכאורה נראה מייאש וארוך ומייגע, ופרעה לא נכנע, וזה נראה כאילו חסר סיכוי. לא! זה תהליך. עוד מכה זה עוד תהליך בגאולה, ועוד מכה עוד תהליך, עד מכת בכורות שזה התהליך כבר הסיום, והנה שריקת הסיום, קומו צאו מתוך עמי, גם אתם, גם בני ישראל, גם כולם הביתה. רבותיי, אנחנו בשריקת סיום. עכשיו זה הזמן להתחזק, עכשיו זה הזמן לחזק, עכשיו זה הזמן להרים את עצמנו, להרים את המורל, ולא חלילה ליפול ברוח, ולהיות חזקים, ולהיות דבוקים בשם, ולהתפלל בכוונה, ולהשתדל לעשות צדקות, ולקרוא תהילים, ולעשות כל מה שביכולתנו, שהשם יאמר די לצרותינו, שנצא כבר מהבעיה הזאת ומכל הצרות הנוראות. אחים יקרים, אני אוהב אתכם. אני ביחד אתכם מתפלל לגאולה. בוא אל פרעה. בוא אל פרעה, כי אני אכבדתי את ליבו. אומר, שכו, אני עשיתי את כל הדברים. תן לך הכל ממני. והכל זה לתכלית אחת. הכל זה תכלית הטוב. גם התהליך שנראה לכאורה חתחתים ורע, תכליתו לטובה. קומן דעביד רחמנא לטב עביד, בעזרת השם נראה בקרוב גאולה שלמה. נראה בורא עולם יאמר די לצרותינו, יעביר את הרעה הזאת מן הארץ, את המגפה הזאת, יזכה בעזרת השם לגאולה שלמה. שבת, שלום וברך, ברוכים תהיו.